הגנב מספר 1 איתמר עופרי. יופי, הוא מרים את היד. זה ירין. תרים את היד. יופי. עכשיו, תסתכלו את הגובה. איזה גובה זה, מפחיד. ירין. איזה קפיצה. איתמר גם קופץ. הנה. איתמר עופרי, הנה. הנה הוא, הללויה. שתיהם, איתמר עופרי מנסה לעשות לירין סולם גנבים והוא מצליח. הנה ירין כנפו. ירין כנפו מצליח. הנה הגנב מספר 1. הנה. תעבור ירין. תעבור מהר. תעבור. עכשיו. הנה איתמר. כבר לא ראינו אותו אבל הוא כבר טיפס חצי. הנה איתמר. הנה איתמר. כל הכבוד. איתמר עופרי מצליח לעבור. עכשיו, במקרה פה יש כיסא, שאנחנו לא יודעים איך, כי אנחנו לא גרים בבית הזה. איתמר, תרד לפה. יפה. כאן אף אחד לא בבית, בלי שאף אחד יראה אותנו, אנחנו כאן. שקט. זה ירין כנפו לראות אותה, בבקשה. שקט בבקשה. שקט פה, שקט. נכון, יש פה קוצים. מה לעשות, אתה גנב, אתה צריך להתמודד עם דברים כאלה. הנה, כבר. איתמר עופרי, ירין כנפו, איתמר עופרי. וסיימנו כאן. אם אתם רוצים שירות גנבים, תגידו לנו. למה מי יכול עליהם? זהו.